פה בגוריון, קצת ימין לכיוון מערב, בהמשך דרך טורקיה, יש חטיסה כ3:20, יש גביר סך הכל נאה, קצת קפיצות פה ושם, משהו צריך להסביר אותם. מזג האוויר בוורשה, דיווח כעת על גשם בפרטים, 13 מעלות. מבושים תלוי. גישה נעימה, שינה נעימה. איזה שינה? Passengers this evening and welcome aboard Captain speaking. We are waiting after the takeoff. You are substanding. We'll take a few more minutes and we'll go on our way to Warsaw. אם אתם יודעים מהם הסיכויים שהמטוס הזה, לצערנו הרב, אנחנו לא מדברים על זה, אבל יקרה משהו בדרך. עידן, אתה אחראי ואתה מומחה בעניינים האלה. תגיד לי אתה, מה הסיכויים שיקרה משהו בדרך? אתם מומחים? שמעתי על זה פעם שהסיכויים לתאונת מטוס הם באמת הנמוכים בעולם, אבל גם תאונת מטוס, לא לשכוח שהיא ממש קטלנית מכל סוגי התאונות שקיימות. בוא נגיד שאם קורה משהו, חבר'ה, תדעו שאהבתי אתכם. ואנחנו אוהבים אותך, אור. לא מאמין לכם. מה אתה רוצה שנוכיח לך? והנה עוד משהו סקסו אירוטי שאור מציע לי. לא טוב כלום, בובה. take it or take it. מה, דווקא חייך יפה. דווקא חייך יפה. מה עשיתי? מה אתה עושה להגיד לי עדיין במצלמה? אני מתעד את הקליצה הנעימה שלה. זה מצלמה שלך כאילו? לא, זה הווידאו? לא, כאילו אתה לא רציני. מה? מה זה, אם אני רוצה להראות את זה, אי אפשר? טוב לך את זה. טוב לך את זה, את רוצה? תגידי משהו להקלטה. עדי, אני אוהבת אותך, הכי טוב בעולם. מי זה? לא, הייתי צריך לעזוב אותי. למה אני לא מעלים את זה לפייסבוק? למה? נורא רומנטי. דלדלים. ספיר, זה לא עולה לי. זה משהו אותי, מה זה? מה זה עולה, אלמוג? אלמוג?